השואה ולזכרם של היהודים שנרצחו במחנות ההשמדה השונים. דבי קרויה על שמה של אחותה של סבתא רבתא שלה, אשר הומתה בגז, ביחד עם עוד בני משפחה במחנות ההשמדה באושוויץ ובטרבלינקה. אביה של דבי נמלט מגרמניה, הצליח לשרוד וזכה להעמיד 62 צאצאים כנגד מחשבת השמדת העם היהודי שהייתה להיטלר. אני מתכבדת להזמין את הגברת רחל ורטל, רכזת מגמת מוזיקה בתיכון, להדליק משואה לזכר בני משפחתה שנספו בשואה ולזכרם של היהודים שנאבקו בנאצים, גם אם המאבק היה נראה אבוד מראש. אחות סבתה, רבקה לבית נוסבט, שהייתה בהיריון בתקופה זו, ביחד עם בעלה וצעירים נוספים, מצאו אקדחים והתבצעו בבית. מבית זה הם נלחמו בנאצים, אשר באו לפנותם למחנה השמדת טרבלינקה. המאבק נמשך 3 ימים, ובסופו העלו הנאצים את הבית על הלוחמים באש. אני מתכבדת להזמין את טל יזדי ואליהו רבקין, תלמידי מחזור י"ט, חברים במשלחת הבית ספרית לפולין, להדליק משואה לזכר בני משפחתם שנספו בשואה ולזכרם של כל היהודים שנספו בשואה שמקום גבורתם ומועד רציחתם לא נודע. סבא של טל נלקח מביתו שבהונגריה למחנה ההשמדה אושוויץ, ומשם הצליח להימלט מספר פעמים. בני משפחתו של אליהו נספו במחנה השמדה טרבלינקה, סבתו שנמלטה מהרכבת ניצלה.